Emile. T'as en l'air? אני חשבתי על זה, ואני... אמיר, אתה לא יכול לעזוב. אז מה אני אמור לעשות? לרגל אחרי שרה? לא, זה יהיה נוראי. מצד שני, הרי הם בכל מקרה ינסו להשתמש בה, נכון? לא מאמין לך, גם את? אני פשוט רוצה שתישאר כאן. לא מסוגל לרגל אחרי שרה. לשקר לה. אני לא אחרי כל מה שעברנו. אני גם לא יכול להישאר במקום שמבקש ממני לרגל. אתה אמורה להבין את זה. אמיל, אתה לא יכול לעשות בחירות כאלה קיצוניות, רק כי אתה איך איתה... איך את מציעה שאני ארגל אחרי כל מה שקרה לך עם אורי? גם אם זה לא הדבר הנכון לעשות, אני יודעת שאנחנו צריכים להישאר ביחד. אני לא יכול לעזוב אותה. גם אם זה אומר לא להיות כאן. אמיל, בבקשה, אל תעזוב. אנחנו נפתור את זה, אני מבטיחה, והאוצר, אנחנו כל כך קרובים. לא. אם אני לא אלך איתה עכשיו, אז אני אחיה בחוסר ודאות לנצח. תחשבי על תומאס. איך שאת ייסרת את עצמך במשך שנה, לא יודעת אם הוא חי או מת. אני לא יכול לחיות בחוסר ודאות כזה, אלינו. אלינו, אנחנו תמיד ביחד. גם כשאנחנו לא. אני אוהב אותך, אחות. אנחנו נסתדר עם האוצר. את תראי, אלינו. אני מבטיח. Yeah.